חזק וברוך לראש ישיבת אור החיים, חבר מועצת חכמי התורה, הגאון רבי ראובן אלבז שליטא. ראש ברוך הוא ייתן לו הכוח והבריאות שימשיך חזקות הרבים בישיבה שלו ובכל הסניפים שהקים בכל רחבי הארץ. יהיה חמים ושנים, בטוב ונעימים, אמן ואמן. הרמב״ם בתחילת הלכות תענית כותב: מצוות עשה מן התורה לזעוק ולהריע בחצוצרות על כל צרה שתבוא על הציבור, שנאמר: הצר הצורר אתכם והריעותם בחצוצרות, כלומר כל דבר שייצר לכם כגון בצורת, דבר, הרבה וכיוצא בזה, זעקו עליהם והריעו. נמשיך בהלכה ב' וכותב הרמב״ם: מדרכי התשובה, כאשר תבוא צרה על עם ישראל ויזעקו ויריעו עליה להשם יתברך, ידעו הכל שבגלל מעשיהם הרעים הוא רע להם, ככתוב: אבונותם איתו אלה, וזה יגרום להסיר הצרה מעליהם. וכי תראו מלחמה בארצכם על הצער הצורר אתכם והריעותם בחצוצרות, ונזכרתם לפני השם אלוקיכם ונושעתם מאויביכם. אבל אם לא יזעקו, ממשיך הרמב״ם ואומר, אבל אם לא יזעקו ויריעו להשם יתברך, אלא יאמרו: דבר זה מנהג העולם אירע לנו, צרה זו באה במקרה, הרי זו דרך אכזריות וגורמת להן להמשיך לדבק עם מעשיהם הרעים, ותוסיף הצרה צרות אחרות חס ושלום. אם פה דברי הרמב״ם ברורים, שכל אחד ואחד צריך להרהר תשובה בליבו. אני חשבתי, אם הרן היה חי איתנו, שבוע זה יום פטירתו, מה מרן היה עושה? מה שראינו במלחמות הקודמות, מלחמת יום הכיפורים, מלחמת לבנון הראשונה, לבנון השנייה, ועוד כל מיני מלחמות שהיה. מרן היה זועק לציבור להתפלל, בעיקר תפילות, והיה מחזק אותם ללמוד תורה, לחזק לימוד תורה בתענית דיבור. יש לו מכתב שהוא כותב לנו, לכולל שלנו, חזון לבדיה, למלחמת לבנון, כותב לנו בעיקר להתחזק בתענית דיבור. הוא לא היה בעד תעניות, זה מחליש את האדם, אחר כך קשה לו ללמוד תורה, ואין דבר יותר חשוב מלימוד התורה. התורה הגונה מגנה והצולה מצלה. הוא היה מחזק אותנו בעיקר ללמוד בתענית דיבור. גם עכשיו, מחר חוזרים כל האברכים לכוללים, שבקשה שיקבלו עצמם ללמוד כמה שעות בתענית דיבור, זה שווה פי כמה מתענית ממש. תענית ממש זה מחליש. האדם לא יכול להתרכז בלימוד כמו שהוא אוכל ושוטה. לכן לא לעשות תענית, זה לא הדרך של מרן. מרן דעתו תמיד היה לימוד התורה. הגאון מווילנה היה מגיד מדונה מקורב אליו. פעם שאל אותו: אני הולך ממושב למושב, מעיר לעיר, ואני מחזק את הציבור. כבוד הרב, תגיד לי, ממה לחזק אותם? שמירת שבת כלחתה? אני שומע היום כל אחד מדבר, יש להם יחצנים ומוציאים כל מיני הודעות, שמור שבת, עשה זה. מה לחזק אותם? שמירת שבת, חינוך הבנים, תורת המשפחה, במה? אמר לו הגאון מווילנה דבר אחד לחזק אותם. כל זה חשוב. שמירת שבת, כשרות, הכל חשוב, אבל דבר אחד תחזק אותם, לקבוע עיתים לתורה, שלא יעבור עליהם יום בלי תורה, או בלילה, או בבוקר, או שניהם ביחד. אברך שזכה ללמוד תורה, הוא צריך לדעת, אחריכם הוצאו למלחמה, החיילים שלנו מוסרים את נפשם, הקדושת השם, הולכים, מסכנים את החיים שלהם כדי ללחם. אנחנו חס ושלום נשב ככה שעננים, או נפטפט, או נדבר, חס ושלום. ודאי שיהיה חיזוק גדול לכל האברכים ללמוד תורה בהתמדה, בלי שום דיבור, שיהיה תענית דיבור. יודע צדיק נפש בהמתו. כל אחד יודע מרת נפשו, יודע במה הוא צריך חיזוק. דבר ראשון, תורה, כמו שאמרנו, אבל אם צריך חיזוק בדברים אחרים, שמירת העיניים, שמירת שבת, שמירת כשרות כהלכתה, כל זה עדיין מחשוב מה אני צריך להתחזק ולהתחזק בעצמו, ולהתכוון. אני מקבל על עצמי להתחזק להצלחת עם ישראל. כי אם אנחנו נמצאים בסכנה, עכשיו רבותיי, עברנו דברים קשים מאוד השבוע, שאנחנו לא זוכרים דבר כזה, מאז היותנו פה בארצנו הקדושה. אפשר לומר שמהשואה האיומה לא נרגו ביום אחד וככה הרבה, קרוב ל-1,500 חללים נפלו ככה שדוד, באיזה אכזריות, באיזה דברים, צריך לתאר את הדברים האלו. כדאי שכל אחד לא יסתכל בדברים האלו, לא יסתכל כך, זה מחליש את האדם. שים את הראש שלו, לחזור בתשובה שלמה, כמו שכותב הרמב״ם,
מי שיגיד זה מקרה, זה קורה דבר כזה, זה דרך אכזריות. מה אתה מתחזר על עם ישראל? כולם נמצאים בסכנה, כל אחד לפני שמעשה, להתחזק כמה שיכול. בגמרא בתענית דף תדוו, כתוב שם על הפסוק ביונה הנביא, וירא אלוקים את מעשיהם, כי שבו מדרכם הרעה. אומרת הגמרא, לא נאמר וירא השם את שקם ואת תעניתם, בזמן יונה הנביא עשו תענית, כולם יטענו, הגויים שם כולם יטענו. לא כתוב שראה את שקם ואת תעניתם, אלא ראה את מעשיהם. ללמדך, אומרת הגמרא, שלא שק ולא תענית גורמים, אלא תשובה ומעשים טובים. כל שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. בגמרא פסחים בדף נון, וגם בבא בתרא בדף יוד, גמרא אומרת, הרוגי מלכות, אין אדם יכול לעמוד במחיצתם. אני אומר למשפחות השקולות ששקלו את ילדיהם, משפחות אשים שמה, שמענו אנשים חשובים, היה אחד, תמיד חכם אחד באופקים, מסכן, הלך לתפילה בשש וחצי, ירו בו והרגו אותו ככה באופקים. ועוד, שמענו הרבה אנשים שהרגו אותם באכזריות, הרגו אותם. אלו, אין בריאה יכולה לעמוד עם חיצתם, רבותיי, איזה זכות שיש להם. כבר אומרת, רב התראה, היה שני אחים, לוליאניוס ופפוס, אורגם טרונפוס הרשע. אז היה בת מלך אחד, מצאו אותה את הגופה שלה, הרוגה, בסמוך ליהודים. ואז כל הגויים, כולם רצו לעשות פרעות בעם ישראל. הנה הבת של המלך, היהודים הרגו אותה, למה יצאת שם במחוב שלהם? באו שתי אלו, לוליאניוס ופפוס, אנחנו הרגנו אותם. למה אתם כועסים על כל היהודים? אתם הרגתם אותם? לא, הם הודו. תלו אותם ועם ישראל ניצל. באמת הם לא הרגו אותם. הם עשו את נפשם בשביל עם ישראל. זה הרוגי לוד, שאין בריאה יכולה לעמוד בפניהם. הם לא היו תמידי חכמים. הם לא היו בעלי מעשים טובים. הם היו מפרשים שם. אלא מה? הם עשו את עצמם להציל את ישראל, ואז הם זכרו שאין שום בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. הרמב״ם, בהלכות יסודי התורה, כותב, הרוגי מלכות אין מעלה על מעלתם, ועליהם נאמר, כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצאן טבחה, ועליהם נאמר, יספו לי חסידיי, כורתי בריתי על זבח. יש איגרת הרמב״ם, יש שם מאמר קידוש השם, מאמר שלם קידוש השם. הוא כותב שם, ואיש שיזכה ואהל לעלות במעלה העליונה הזאת, שנהרג הקידוש השם בגלל היותו יהודי, ואפילו היו עוונותיו כרבעם בנבט ומעולם הבא. איזה רווח יש להם. אלו, לא כולם היו חרדים ויראים, היו ככה והיו ככה. אבל תראו מה זה, אפילו היו עובדים כמו רבעם בנבט, שחטא והחטא את הרבים. אפילו לא היו תמידי חכמים, לא תורה, לא שום דבר. אפילו אחי, מעלה שלהם, הם בני העולם הבא. הם זוכים, בגלל שנרגו, בגלל שהם יהודים, זוכים להיות בעולם הבא. אומר שם כגון, רבי עקיבא וחביריו, חושקן איקה תורה ומעשים טובים, שזה מוסיף עוד, זה כותב הרמב״ם באיגרת שלו, מאמר קדוש השם. יש במדרש ילקוט שמעוני, כתוב שם, אפילו מי שלא היה צדיק בחייו, מת על עצם היותו יהודי, הוא לא היה דתי, כן? הוא לא היה חסיד, שום דבר. ברגע שהוא מת בגלל שהוא יהודי, כותב במדרש, אלקוט שמעוני, נעשה חסיד, כמו שהתעונן דבי אסף, בשר חסידיך לחייתו ארץ, חייתו ארץ. וכי חסידים היו, אלא כמה שהדין נעשה בהם, נעשו חסידיו של הקדוש ברוך הוא. במדרש תלפיות, כתוב שם, בגן עדן יש מדור מיוחד עם כל התמונות של כל הרוגי מלכות. צערנו הרב, השבוע תספו שמה, קרוב ל-1500, התמונות של כל הרוגי מלכות נמצאים שם. ואז מלך המשיח נכנס לשם יחד עם האבות, אברהם, יצחק ויעקב. הוא שורה את דמות אותם הרוגים, המשיח נושא את קולו ושואג כארי, עד שכל גן עדן, כל הצדיקים ששם מזדעזעים. הקדוש ברוך הוא כביכול מוריד שתי דמעות ונשבע לנקום בהם. אין נקמות השם, אין נקמות הופיע. כל זה כתוב במדרש. ביונתן אייפשיץ, הוא כותב ביערות דבש, הנהרגים על ידי גויים, הקדושת שמו הגדול, הם בגדר צדיקים גמורים. ספר הרוקח כותב, יש שבעה שורות לפני הקדוש ברוך הוא. לפני
שכינה, כרפי השכינה. מי יושב בשורה הראשונה? רבנים? אלא ישבו שם אלו שנהרגים בקידוש השם. הם יושבים בשורה הראשונה, שאר אנשים גרים אחרת. יש בזוהר כתוב קצת אחרת. בזוהר כתוב שבשורה יש שבעה היכלות, הוא מדבר על היכלות הזוהר. הרקוח דיבר על השורות, ויש שבעה היכלות. ההיכל הראשון יושבים גרי הצדק, אלו שהתגרו באמת, שם שמיים. בשנייה יושבים בעלי איסורים וחולאים רעים. שלישית יושבים אלו שהם תינוקות של בית רבן, שנפטרו בילדותם, בצעירותם. ורביעית יושבים כל אבלי ציון, וכל אלו שנהרגו על ידי הגויים בגלל שהם יהודים. הם בהיכל הרביעי. כן, בהיכל הרביעי יש שם שורות, והם יושבים בשורה הראשונה. המאחו, גם ממשה קודברו, הם כותבים, כל הרוגי ישראל שנרגו בגלל שהם גויים, סדר ההיכלות זה אחד מעל השני. זה לא אחד מעל השני, זה אחד מעל השני. והם נמצאים מעל. ראשונה, שנייה, רביעית, זה מעל. עוד בזוהר הקודש כתוב, כאשר ישראל נהרגים על ידי הגויים, העולם בגן עדן, כל המלאכים צועקים בחייה גדולה, וכל מלכי בית דוד מנחמים את המשיח שהוא עומד בראשה וצועק. ובראש חודש, זה מחר בבוקר, ראש חודש המשיח לובש מעיל ועליו דיוקנותיהם של כל ההרוגים. משהו רוחני, לא להבין את זה. מה זה אפשר מעיל כל הדיוקנות, אלפים ורבבות כל מי שנהרגו בשואה? זה דברים רוחניים. המשיח לובש כביכול איזה מעיל, וכל מי שנהרג, הקדוש השם, נמצא בדמות שלו, נמצא על המעיל. שוט מערך וזרוע, דבר מעניין, הוא כותב שהיה איזה חכם אחד גדול, כותב חכם גדול, שהורה שמי שנהרג על קידוש השם לא צריך לטבל עליו. מספיק שהוא נהרג על קידוש השם. אפילו לא היה כרב עם בנבט, נכנס לעולם הבא. למה צריך לטבל עליו? בא מערך וזרוע מספר, חאור זרוע, זקנו של מערך וזרוע. והוא אומר, קראנו לו, לא מצא אדם ורגליו בבית המדרש. תגיד, מה המקור שלך? אדם נהרג. מי שלמה אדם שהיה נשוי לגויה, אדם שהוא בעל האווירה ולא חזר בתשובה, אני יכול להבין. אל תטבל עליו. זה כך כתוב. אדם שציווה את הגוף שלו לשריפה, לא מטבלים עליו. כן, בסדר. אבל זה למה? הם נהרגו, בגלל שהם יהודים נהרגו. למה לא לטבל עליו? לא מצא ידיו ורגליו בבית המדרש. לא ידע לענות להם. וכן האור זרוע דוחה אותו. וצריך לטבל עליו. ממשיך ואומר האור זרוע, מה נעשה? יגיד קדיש? לא יגיד קדיש? הרי נמצאים בעולם הבא. אנשים טועים, חושבים שהקדיש זה בא להציל את הנשמה מדינה של גיהינום. והם לא נמצאים בגיהינום. כל מי שנהרג השבוע שם, אם זה החיילים, כוחות הביטחון, השוטרים, אם זה האזרחים שנהרגו, כולם נמצאים בעולם הבא. הנשמות שלהם גבוהים, גבוה מעל גבוה. אלא מה צריך להגיד קדיש? הוא אומר, לא, יש בלמעלה בשמיים, יש דרגות, דרגות בגן עדן עד אין קץ. הקדיש מעלה אותם מדרגה לדרגה, מדרגה לדרגה מעלה אותם, וזה החשיבות של הקדיש. לכן גם על מי שנהרג, מטבלים עליו, הורים עליו קדיש, כמו כל הדינים כולם. אם זה 30 יום, שעה קרובים, אב האם אז 12 חודש, כפי כל הדין, כל זה כותב, מערך או זרוע. אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים, רבותיי. כל אחד מתחכם להגיד, זה קרה בגלל זה, קרה בגלל זה, אנחנו נוציא בשמיים. מי שמאיתנו יודע למה קרה הדבר הזה, רק כזה עשו ביום חג שמחת תורה, מה שלא קרה דבר כזה, כל עם ישראל כולו בצער היה, נו, איך דבר כזה קרה? צריך להתחזק בכל הדברים. צריך עוד דבר לדעת. זה לא אומר שזה בעוונות שלנו עכשיו דבר כזה קורה. יש לנו עוד, אין לנו נשמות חדשות. אריזל אומר שכמעט כל הנשמות שלנו, רובם ככולם, הם באים בגלגול. אולי בגלגול הקודם, אדם היה צדיק, והיה לו חסר כמה דברים, צריך לבוא לעולם הזה, להרגל קידוש השם, ועד השאר לעולם הבא, השאר לגן עדן. אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים. סיפרתי פעם על המהר"ל מפראג, לפני כ-400 שנה. בעיר שלו, יום שישי אחד, באה איזו אישה אחת, הביאה לו עוף. היו אז רגילים לשחוט בחצר, כל אחד הביא שוחט, והיה שאלה בהלכה, רגל שבורה, הסתפקו, זה טריפה, לא טריפה. בא, הביאה את זה למהר"ל, כבוד הרב, היום שישי בבוקר, אני צריכה להכין אוכל לשבת. תסתכל בזה, תשמעי, בסוף העיירה, פראג, יש ילד אחד בגיל 9, הוא יושב שם, הוא חירש אילם, תלכי אליו, תשאלי אותו, מה שכן לך תעשי. כבוד הרב, אני צריכה לבשם, מה אתה שולח אותי? מה שאומר תעשי. בסדר, הלכה מיד. הגיעה לסוף הכפר,
שאלה איפה גר הילד הזה, מה שהמהר"ל אמר, הוא הנה פה, בבניין הזה הוא גר. באו להורים, יש לנו שאלה, האישה, האלמנה הזו, באה להורים של הילד, יש לי פה שאלה עם עוף, שלח אותי המהר"ל, שם את הנצחוק, אתה זרוע מלח על הפצעים שלנו, הילד שלנו אוטיסט, הוא לא מדבר ולא שומע, עכשיו כל היום ככה בוהה באוויר, מה? שלח אותנו המהר"ל, המהר"ל, טוב. היו מכבדים הרבה גדולי הדור, לא כמו היום שלא כולם מכבדים. היו מכבדים מאוד, המהר"ל אמר, גמרנו, המהר"ל אמר. היא ניגשה עליו, אתה תהלת יושב על הרצפה, בפינת החדר, בוהה באוויר. איך שהוא ראה אותה, הילד הזה, עמד. לקח את העוף ביד שלו, החיל למשמש בזה. מחכים כולם לתשובה שלו. הוא לא הוציא מילה מפיו, הוא חירש, אילם. נולד חירש, אוטומט הוא נהיה אילם, לא דיבר מילה מפיו. פתאום, הוא הוציא מילה מפיו, חירש ובדק את העוף, אמר, כשר. מה כשר? טוב, תודה רבה. יש למה לבשל, עכשיו לילדים שלה, אלמנה הזו. יצא מהחדר, הגיע לפתח, היא שומעת בום, סתם אחרונית, הוא ראה הילד הזה נפל ומת. אחרי שהוא עמד, מילה אחת בחיים שלו אמר, כשר, נפל ומת. היא רצה מיד אמרה, תראה מה עשית, שלחת אותי אליו, בסדר, אני יודע מה שאני עושה. תכריזו שיהיה לוויה היום, זה היה ביום שישי, ואני אבוא ללוויה. נו, גדול הדור, מרן פראג, מגיע ללוויה לפני 400 שנה, לא יבואו כל העיר, כל אנשי פראג, כולם הגיעו ללוויה. אחרי הלוויה, קברו את הילד, את הנער הזה, ילד בן 9, קברו אותו, מרן אומר להם, אני רוצה שכולם יכנסו לחדר, לבית מדרש, יש לי מסר להעביר לציבור. מי שהיה פעם בפראג, ראה את המקום של הבית כנסת, של המהר"ל, זה עד היום קיים בבית כנסת הזה, זה יש שם רק סולם, שעולים לעלייה, יש היה גולם מפראג, יש ויכוח, הגולם מפראג היה, לא היה, מסקנה כן, היה גולם מפראג, לפי הסימנים שרואים שם, היה שם. בקיצור, כל הציבור התאסף בבית כנסת, קם מרן מפראג, בבמה באמצע, דבר. ודאי, מוריי ורבותיי, אתם מתפעלים, מה קרה פה? היא באה, שואלת אותי שאלה בהלכה. אני שולח אותה לאיזה ילד קטן, הוא אומר כאשר, נופל ומת, מה קרה פה? בואו אני אספר לכם, רבותיי. אתם זוכרים, לפני 9 שנים, היה איזה רב אחד ביישוב הסמוך, קראו לו כך וכך וכך. כן, כן, זוכרים, היה חסידה קדשה. כל המים השם עוסק בתורה, באיזה התמדה, מה משתעשע בתורה. יום שישי אחד, הוא יצא מהבית, שם את המגבת תחת בית שחיו, רוצה ללכת לטבול למקווה, כדי שהוא היה חסיד, הלך לטבול במקווה. באה איזו אישה אחת, אלמנה, רגע, כבוד הרב, יש לי עוף, אני מספקת, אני צריכה לבשל את זה לילדים שלי, הרכים, זה קשה, לא קשה, ראיתי פה איזה בעיה, פה נצרר אדם, מסתכל בעוף, מרוב שהוא מהר למקווה, הוא לא התבונן טוב, אמר, טרף, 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 חזר לבית, בשבת הילדים של אבי אכלו לחם ומלח, לא היה להם מה לאכול. באמת זה היה קשה. אבל מרוב שהוא מעל המקווה, טעה ואמר, טרף. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אחרי כמה זמן, הצדיק הזה נפטר לבית עולמו. בשמיים אין פרוטקציה, אין דבר כזה. כתוב שמי שלומד תורה, זה אומר את זה אבי יוסף ידיד הלוי. הוא אמר את זה בחלום לחכם נתן סלם. אביו שיבדל לחיים, חכם אברהם סלם. הוא בא אצלו בחלום, הם עשו קניין לפני שנפטרו. מי שימות ראשון, יבוא ויספר לי מה קורה למעלה. נפטר ראשון, הרב יוסף ידיד, כן, עשו ידיד הלוי. הוא מחכה, חכם נתן סלם, אמר, עשינו קניין. הוא לא מגיע, 7, 30, ב-30 הוא הגיע בחלום. ואין לי זמן הרבה. באתי להגיד לך כמה מילים. אתה לא יודע את עומק הדין שנמצא בשמיים. משפטיך תאום רבה. אתה זוכר, פעם אכלנו צהריים לחם עם שמן מטוגן. ואני סבעתי כבר, אכלתי וסבעתי. והיה טעים. לקחתי חתיכת לחם עוד אחד, עברתי ככה לצלחת ואכלתי. בשמיים דנו אותי על זה, על הדבר הזה. אבל תפרסם בשמי, הרב ידיד הלוי, שהיה אחד מגדולי הדור שלנו, פה היה גם פה בשכונת הבוחרים, תפרסם בשמי, שבשמיים יש פרוטקציה למי שלומד תורה. ונגזר עליי לעבור דרך גיהנום, נציל כמה נפשות של הרשעים, הכריס אותם איתי. ואני הצטערתי, מה אני אעבור דרך הגיהנום, אני אראה את כל ה... אבל פתאום אני עובר, הדפים מתעופפים, כל החיבורים שלי,
כל הכתבי יד שלי, כולם התעופפו ועמדו מכאן ומכאן כמו חומה בצורה, עברתי ישר לגן עדן, לא ראיתי שום דבר. יש בשמיים פרוטקציה, הוא אומר לו לרב חמת המסלם, חמת המסלם סיפר את זה למרן פה אל פה. הסיפור הזה מובא באחד הספרים של אהבת שלום, קצת בשינוי. אני מספר את זה במדויק, מה שמרן סיפר לי. יש בשמיים פרוטקציה, מישהו לומד תורה. אבל גם הפרוטקציה הזו, דנים כל אחד ואחד, נגדיקים בו כחוט השערה. מה, אתה פסקת, אומרים לצדיק הזה, אתה פסקת לאישה הזו שהעוף טרף? זה היה קשר. בגלל שמיעדת למקווה, אתה פסקת לדבר לאסור, אתה צריך לתת עונש על זה. מה העונש יקבל מסכן? מה, ילך לגיהנום? כל המב עסק בתורה. אין כמו התורה שהגונה מגנה והצולה מצלה. אמרו לו, טוב, לא לעשה לך גיהנום, תחזור לעולם הזה בגלגול. תתקן את העוון הזה, ואחר כך תחסים אותך בגן עדן. וואי וואי, עד שעברתי את הגלגול הזה בשלום, ישבתי, עסקתי בתורה כל החיים שלי, עוד פעם אני אעבור בגלגול, מי יודע איך הגלגול הזה אני אעבור? יש לי בקשה, תעשו לי פרוטקציה, אני אעבור לגלגול הזה, עולם הזה, חירש אילם. לא שומע לשון הרע, לא דבר לשון הרע, שום דבר, חירש אילם. בסדר, קיבלת. זה שהוא עסק בתורה, התחשבו בו. מוריי ורבותיי, אומר להם הרן מפראג, הילד הזה שהיה חירש אילם, זה הגלגול שאותו חכם מהמושב הקרוב, שהוא נפטר לפני כמה חודשים, הוא הלך לבית עולמו, ואז, זה כמה שנים, סליחה, כמה שנים, וזה הגלגול שלו. בגיל 9, בדיוק, 9 שנים שנפטר הרב הזה. על הכל הביא אלוקים במשפט. כשבא אליי הבוקר השאלה הזו עם האישה, מראה לי את העוף, ראיתי, זו אותה שאלה, הוא היה בא לרוח הקודש, אמרה לי פראג. אותה שאלה ששאלו את הרב הזה, שהיה ממהר למקווה. אמרתי, עכשיו הגיע התיקון של הרב הזה. לכי מהר, שאלו את הילד הזה. היא הלכה לילד, שאלה אותו, הוא אמר את המילה כשר, בא על תיקונו, הלך מן העולם. תראו, מישהו בעל אמונה חזק, יודע שהכל מיתו את ברך, לכל כדור יש כתובת, הכל מיתו את ברך, רק צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא, שלא יגרום בחטא, צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא, כל מיני תפילות, שנזכה להאריך את ימים ושנים, כי במתים חופשי, כשאדם מת, חופשי לתורה ומצוות, יכול ללמוד תורה, יכול, אמר פעם אחד הגדולים, בחיים שמואל לויץ, אומר כשאני אבוא אחרי 120 למעלה, אני יכול, אני אלמד תורה, אבל יהיה חסר לי הכוס קפה והסיגריה. זה נותן לי להתרכז בתוספות, ברב חיים בריס, אני מתרכז, זה יהיה חסר לי. אין כמו תענוג לדם השם עוסק בתורה פה בעולם הזה. באמתים חופשי. ולכן נגזר עליו, אומרתי מיד, זה התיקון שלו. בא התיקונו, ולכן נפטר מן העולם. זה מחזק מאוד באמונה. יש סיפור דומה לזה, עם הגאון אבי שמעון אגסי. הוא היה בן דורו של רבנו יוסף חיים, בעל הבן איש חיים. היה גאון עצום, יש לו ספר עם רבי שמעון. חצי הספר מדבר על עגונות. אנחנו השבוע הקמנו ברבנות הראשית בדין עם הגאון הרב זוודיה כהן ועם חברי בדין הגדול שנמצאים איתנו. בדין כדי לדון כל הבעיות שיש במלחמה. אין לכם מושג איזה בעיות נוצרים שכבר באו לפתחנו ועוד מי יודע מה יבוא לפתחנו של הרבנות הראשית. לכן אני קמתי מיד בדין, יבוא עגונות, יבוא דברים, חטפו אנשים, אתה יודע מה, מי נחטף, מי לא נחטף, אין רשימה מסודרת, זה לא כמו שהיה במצרים, בסוריה, שזה מדינה, שם רחם, אלו חיות טרף אלו, איך נוכל לדעת? אז אני קמתי בדין השבוע, וכדי לטפל בנושא הזה. יש חצי ספר של אמרי שמעון, של הרב אגסי, מדבר על עגונות. אני קראתי את התשובות שלו, של עגונות, זה מדהים. מסתבר שהרבי אבי עומר מחלק ו', אבן עזר סימן ג' בסימן ד', הרב כנראה שחרש את התשובה הזו, אמרי שמעון, ישב והפוך, השתמש הרבה בספרות שלו, כל מיני סימנים, יש דיסקית, האם סומכים על הסימן הזה? היום עושים את זה בנעליים, פעם היו עושים את זה בצוואר, והיה מצוי מאוד שהחיילים מחליפים את השרשרת, זה נהיה קצת שחור, מחליפים ביניהם, היום זה בתוך הנעליים, נעליים קשה להחליף, יש לפעמים קרקועים, זה גם כן יכול להיות סימן, או קטם לידה, או אם יש סתימות בשיניים, איפה הוא גר, צימי הוא טיפל, איזה רופא. אני זוכר כשמלחמת יום הכיפורים, כשמרן ישב על התיקים של העגונות, הרי מרן הוא אביהם של העגונות. אני לא מכיר רב אחר שהתיר עגונות. מכריזים, אנחנו נתיר, אנחנו נתיר, מעולם לא התירו שום עגונה. מרן הוא זה שהתיר עגונות. גם אחרי שהרב גמר את הרב הראשי, כל העגונות הקשות הם מביאים לרב. במיין התאומים שהיה שם העגונות, פנו מיד למרן. הוא היה אביהם של העגונות. עכשיו, הרב דן בזה, האם דיסקית זה נקרא סימן, רופא שיניים, היה רופא שיניים אחד לידינו, היינו גרים בחוף רוטשילד בתל אביב, ליד הבימה, היה רופא שיניים, הרב הזעיק אותו, יש פה צילומי שיניים שצילמו בחללים, היה לו עליכם פצצה בזוקה, כך קראו לזה,
היה מדביק, השם ירחם, את החיילים לדפנות של הטנק. יצחים הוציאו אותם, לגרר אותם בשפחתל, השם ירחם. והיה נשאר, הכל היה נשרף. היה נשאר אבל השיניים, שיניים נשארות. והיה אז רואים שם הסתימות, רואים שם הגשר, כל מיני דברים. קוראים לרופא שיניים, היה שם בחוב רוטשילד, והיה אומר, כן, יש לי צילומים. משאים צילומים, רואים, הנה זה זה. לפי זה, היו מזהים. או טביעת אצבעות. אז לא היה מכונה הזו של DNA, שהיום זה מכונה שזה מברא בצורה ברורה. אבל זה מעכב, זה מעכב. במדינה שלנו יש שניים, שתי מכונות כאלו, אחד לאזרחי ואחד לצבא. יש מאות מאות גופות שמחכים לזיהוי שלהם. אם נצליח לכולם לעשות DNA, זה ייקח עוד ימים, ימים אגבי ימים. לכן אפשר להסתפק בדיקת שיניים, או כתם לידה, או דיסקית, בצירוף, צריך שיש שני סימנים. כל מיני סימנים שיש, הנה חינמי. או הכרת פנים קשה מאוד, כי אחרי שלושה ימים, הפנים משתנות, אי אפשר לזהות על ידי פנים. לא מסתובכים על זה, בפרט אם צריכים להתיר עגונה, או צריכים להתיר חליצה, מי שצריך חליצה וכדומה, יש דברים קשים ביותר. לכן מקפידים מאוד. אני הייתי לפני שבועיים בבסיס של הרבנות הראשית הצבאית, ביקרתי מהשמיים, לפני שבועיים, עוד לא היה שום דבר, אבל הלכתי שם לראות בדיוק איך בודקים מכל הדברים, איך כל הבדיקות נעשות. ממש, הם עושים את זה בעבודת קודש. הם עושים ממש במסירות נפש, זה כאילו ממש 100%. כשאומרים פלוני, אז זה פלוני. בודקים, כל הבדיקות בודקים. גם טביעת אצבע, גם בדיקת שיניים, גם דיסקית, גם DNA, כל הבדיקות כולם עושים אותם. והם בודקים טוב מאוד. זה כדי אחר כך שאם לא יהיה לנו בעיה עם עגונות או כל מיני, לא חסר בעיות שיהיה, שם רחם. לכן אני הקמתי השבוע בדין כדי לשבת יחד ולדון עם כל בעיה שיש. כל מיני שאלות שואלים אותנו עכשיו, שאלות קשות ביותר. אין, אני יושב ברבנות, כל מה מקבל טלפון, עוד שאלה בבסיס זה, שאלה בבסיס ב, והם מקשיב שאני אבוא לבקר, בינתיים הצבא עדיין לא יישאר שאני אבוא לבקר שם. מרן הלך, חמד יום הכיפורים, מרן הלך לבקר שם בתעלת סואץ, אז כן, באמצע שהוא ביקר שם, היה הפגזה. מיד הבריחו את הרב, איזה מקום מחבוש, לא יודע, מקום מוגן שהיה אז, הבריחו את הרב. אבל צריך לעודד אותם, את החיילים, צריכים הרבה הרבה עידוד, הרבה הרבה חיזוק. אם רוצים למלחמה ועושים את נפשם, כמה אנשים יש ירי שמיים, כמה אנשים שיש אוהבי תורה, שומרי מסורת, דברים מדהימים, צריך לפעול עליהם. כל תפילה, אני אמרתי להגיד בכל תפילה, שחרית במנחה, אבינו מלכנו. לפתוח את ההיכל ולהגיד את התפילה לעולם השם דבח יצא בשמיים, להגיד שירת פרקי תהילים, צריך לומר את זה. טוב, אני מספר על אמרי שמעון. הוא כתב חצי ספר על עגונות. היה לו שתי בנים. הבן הראשון שלו היה עילוי, ממש היה למדן גדול, והיה משתעשע איתו בלימוד. מביא לו ראיה מכאן, מביא לו ראיה מכאן. כל העיר דיברה בו נכבדות. אז כן, הגיע לגיל 18, קיבל איזה זיהום, איזה וירוס, והלך לבית עולמו. הצטער מאוד אבי שמעון הגאסי. מקום שאני אקח אותך לחפה, מוליך אותך לקבר, היה בוכה, בדמעות שלי שהיה בוכה. אבל היה לו עוד בן. הבן השני היה יותר פיקח, יותר עילוי, תופס מהר, קולט מהר. הוא כותב את זה, יש ספר, בני אהרון. ככה זה נקרא. למה זה נקרא בני אהרון? קראו לו שמעון. תקרא לזה בני שמעון. מה זה בני אהרון? תכף תשמעו. הוא מספר את כל זה בהקדמה, יש תוספת לספרים אחרים, תוספת על הדברים האלו. אני אומר את זה במושלם. הבן הזה הגדול נפטר, הוא התחיל ללמוד עם הבן השני, אמר ברוך השם, ישיר לי נחמה הקדוש ברוך הוא, מצאתי נחמה בו בבן השני. כל דבר שאני מקשה, שוב, הגיע לגיל 18, אחרי כמה זמן, הגיע לגיל 18, כל העיר רוצים את השתדך איתו. היה זה עשיר גביר גדול אחד בבגדד, שם היה עשירים פעם. אמר, אני אקח אותו השולחני, קח אותו כל החיים, לא 5-10 שנים, כל החיים יהיה שוחני, יושב ויעסוק בתורה. עשו אירוסין, קבעו חתונה מיד אחרי פורים. אחרי פורים יהיה חתונה. והנה הילד השני, זה הבן האחרון שישר לו, הבן השני. גם כן, שבוע לפני החתונה, קיבל איזה זיהום, איזה וירוס, רק המאמים, ימיים שלושה חולה, והלך לבית העולם. כאן הרב שמעון הגאסי נשבע לגמרי. ישב בבית ובכה, מוריד את הראש שלו, ומאין לקבל ניחומים, לא רוצה. כל אחד מאמר שאתם נחמו, לא מסתכל עליהם. הלכו וסיפרו את זה לבן איש חי. זה היה כמו רבות, תלמיד חבר, היו יחד ידידים. תראה מה קורה לרב הגאסי, בן השני שלו עליו, הוא שבור ורצוץ. טוב, אני אלך לנחם אותו. לבש נגיד לי משהו, לא את המצנפת שלו, קשר אותה, והגיע לנחם, לא הסתכל עליו. עושה על הרצפה, הגיע בן איש חי. כך היה שבור. אמר לו, אבי שמעון,
אתה מאמין בדברי רבנו אריזל או לא מאמין? כן, כן, מאמין, נבהל. מאמין? אז מה אתה בוכה? אריזל כותב שאין היום נשמות חדשות, כולם באים פעם שנייה ושלישי כדי לתקן. הבנים שלך, הם באו לתקן את התיקון שלהם, גמרו את התיקון שלהם והלכו לבית עולמם. אתה לא מאמין בדברי רבנו אריזל? מה? ניחמתני רבי, ניחמתני. קיבל את הניחומים. בלילה, הוא מספר בהקדמה שלו, הוא חלם חלום. מה החלום שהוא חלם? שתי הבנים שלו עם גלגול שנדב ואביהו. הם באו כמה שנים בגלגול, עוד הפעם, עוד הפעם, לא הצליחו להגיע לתיקון שלהם. אבל בגלגול שלו, אצל הרב שמעון הגרסי, הגיעו לתיקון שלהם, בחרו לבית עולמם. לכן הוא קרא לספר הזה, בני אהרון. לא בני שמעון, בני אהרון, נדב ואביהו, זה בני אהרון. זה סיפור שמחזק באמונה. מי שומע את הסיפור הזה, זה מחזק אותנו בקדוש ברוך הוא, הכל מאיתו יתברך. אנחנו נתחזק כולנו, כולנו מאמינים, בני מאמינים, שכל מיתו יתברך, נתפלל לקדוש ברוך הוא, נזעק, נזעק לקדוש ברוך הוא, כל יום נקרא תהילים, נקרא זה, ובשעת הלימוד, תורה, תורה, לא לבטל תורה, חס ושלום, שלא יבואו בחורי ישיבות, באמצע הסדר ויעשו לקרוא תהילים, אין דבר כזה, זמן תורה לחוד, זמן תפילה לחוד, וכל יום אחרי התפילה, להגיד אבינו מלכנו, לחרת של להגיד פקי תהילים, ללמוד תורה בתעני דיבור, כמו שאמרתי, ויהי רצון באמת, שנזכה לראות בקרוב בנחמת ציון ובניין ירושלים, נזכה לראות איך הקדוש ברוך הוא נוקם את תקמה דם עבדה והשפוך, כפי שנאמר, ארנינו גויים עמו, כי דם עבדה במקום, ונקם ישיב לצריו וכפר אדמתו עמו. השבוע חל יום השנה העשירי של מרן, זכר צדיק לברכה. מן הראוי היה לארגן עצרת זיכרון, כיהי לכבודו, ועקב המצב, כולם עסוקים בצער הזה. לכן אנחנו עשינו את זה בצורה מצומצמת, אבל נאמר כמה דברים, מה יש לנו ללמוד ממרן. מה שמרן רצה, שנלמד עם מעשיו. הוא לא היה חסיד ללכת לקברות צדיקים, הוא לא היה חסיד של זה. הוא לא היה מעוניין שעשו קבר עם כיפה ועם כל מיני, שהיום עושים כל מיני קברים שהשם שלו הגיעו לחצי ממערב או אפילו פחות, עושים להם כל מיני מגדלים. הרב לא אהב את זה, קבר שלו, קבר רגיל, מי שיראה, זה קבר רגיל יש לו. הרב לא אהב את הדברים האלו. הייתה פעם הרבנית נפלה למשכב, איבדה את ההכרה, קיבלה אירוע מוחי, היא שכבה כמעט 3 חודשים בלי הכרה. הישיבה שלנו, חזור לבדיה, פניתי למרן, תול אבא, הבחורים רוצים לארגן תפילה, בקברות צדיקים, לקבר של רבי יוסף קארו, לקבר של כל הקברות צדיקים, רשב"י במירון. אמר, לא, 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 אני לא מרשה לכם ללכת. אבל זה הרבנית, אשתו. לא. תלמדו תורה ותעני דיבור, זה מה שאני מבקש. תעני דיבור, תלמדו תורה בלי להפסיק, ותגידו לפרט פלונית, אבל לא נסע לקברות צדיקים. מרן לא היה חסיד של זה. מה שמרן רצה שילמדו ממעשיו. תמיד הוא אומר לי, שימדו, תספר עליי, אל תספר עליי אותו מופתים בארץ חם. תספר עליי דברים של תורה, מה ללמוד מהם. תספר כל מיני מופתים שהרב בירך, ויש מופתים, והרב בירך והתקיים, נו מה זה ייתן לנו. אנחנו הגענו מדרגה של מרן, מי הגענו מדרגה של מרן? אבל ללמוד ממעשיו את ההתמדה של מרן, את החשק של לימוד. תראו, הרב היה איש ציבור, אולי ראש ישיבת פונוביץ', אולי איזה ראש ישיבה ספון באוהלו שמועסק בתורה, לא. מרן היה איש ציבור, נפגש עם שרים ורוזנים, מלכים, עם מי לא נפגש. אחד כזה צריך להיות קצת לכאורה בטלן. לספר מה אמר לי קלינטון, מה אמר לי ריגן, הוא נפגש עם כל אלו, מה אמר לי אנואר סאדאת, מה אמר זה. מעולם הוא לא ספר לנו מה אמר סאדאת, מה אמר זה, שום דבר. היה חוזר משם ישר ללימוד. אני עוד זוכר כשהוא היה רב ראשי לתל אביב, היה הולך לשיעורי תורה כל ערב, לא היה ערב אחד בבית במנחה וערבית. חוזר 8-9, חוזר לבית, עד שעה מאוחרת, היינו רואים אותו דוגמה חיה. שאלו אותי פעם איזה מישהו, מרן, למד אתכם, עברו אותה בצעירותכם? אמרתי לו, לא. אז איך רציתם ככה? בדרך כלל אבא לומד עם הילד שלו, תלמוד תורה, וזה מבחן, מרן מעולם לא למד איתנו. איך זה, איך רציתם ככה? ראינו דוגמה אישית, מספיק דוגמה אישית, הוא לא עשה משחקים, הוא לא שכר יחצנים. ראו את הרב, ישב, עסק בתורה בהתמדה, ממש בהתמדה. מתי נראו אותו מדבר? מתי הרב דיבר איתנו? מתי? שהיינו ילדים ונערים בישיבה, מתי? אם היינו נוסעים לפעמים מחוץ לעיר, אבל בדרך חזור אולי הוא מדבר איתנו גם הדברים. אבל סתם, מפת איתנו, ליל שבת, הוא היה שר איתנו כמה שירים, שירים ספרדים. ענה בחסדך, ליבה זמן, היה שר גם השרים. אנחנו היינו בחורים בישיבה, ורוצים לשיר קצת שירים אשכנזיים, כן? נבדיק, רוצים לשיר.
היה מפסיק, מתחשב בנו, טוב, התחשבות. כשתגמרו לשיר, תקראו לי לזימון. נכנס לחדר הספרייה, יושב ולומד, תראה, תופס נודע ביהודה, נכנס ישר לסוגיה, נכנס, יושב ועוסק בתורה. בן שרואה את אבא שלו בצורה כזו, צריך ללמוד איתו? לא, לא צריך ללמוד איתו, מספיק שרואה את הדוגמה האישית, את השקיעות בלימוד, אתם צריכים להפסיק אותו לבוא לכל צהריים. כל יום היה מריבות, במרכאות, כן? עם הרבנית. תבוא לאכול, תבוא לאכול, האוכל מתקרב. בן רואה דבר כזה, מה צריך אותו מזה? רואה איזה התמדה. היה, היינו גרים בחוב אל קנה, והיה קר מאוד שם, זה לא בעניין של אבן, אחר כך ציפו לזה אבן, היה ביטון, היה קר מאוד שם. בחורף מה הרב היה עושה? היה תנור נפט, היה עניות בבית. דבר איתך לפני 60 וכמה שנים, אני הייתי ילד קטן. היה עניות בבית, שמים נפט, ב-10-11 הנפט נגמר, נכבה התנור. נו, הרב רוצה ללמוד, השעון, החשמל דלו כל השבת, אבל הנפט נגמר, הוא היה לוקח מעיל של חורף, של פעם, היה מעילים עבים, שם את זה על הראש שלו, ושאל לומד תשובות, תשובות הריב"ש על הסדר, תשובות הגאונים על הסדר, תשובות הרמב"ם, תשובות הרא"ה, תשובות הריב"ש, ליל שבת היה צריך מוקדש לתשובות, ראשונים, גאונים ואחרונים, יהודה ויהודה, חתם סופר, ביקי ואיגר, תשובות, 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 באיזה התמדה, פתאום הייתם רואים אותו, עומד, אבא למה אתה עומד? אני עייף, בא לי שינה. אתה עייף? אז יש, תלך לישון. מה אנחנו עושים? עייפים? כן, הולכים לישון. לא, הוא מחפש כל מיני תצדיק כדי ללמוד. רבותיי, זה צריך ללמוד ממרן. את אהבת התורה שהיה לו, את ההתמדה שהיה לו. לא סתם הוא הגיע לגדלות הזו, שחיבר לנו ככה בספרים, 55 ספרים. יש לנו מישהו בדור היום, חיבר כל כך הרבה ספרים, בכזה היקף, בכזה עיון. מרן הלך פעם בחוב רשי, דוד ילין, בסביבה שמה, והנה הוא רואה את הרב מבריסק, הגריז, ביצחק זאב סולובייצ'יק. ראה אותו שם הולך, הוא היה לו אסמה, הוא היה צריך לטייל בערב ברחוב. רץ מיד למחסן בפורת יוסף, לקח יביע עומר, זה היה בשנת תשי"ב. הוא לקח חזון עובדיה, לא יביע עומר, חזון עובדיה חלק הראשון. כמה שנים אחרי זה הוא הביא לו גם את יביע עומר. רץ, הביא לו את הספר. מי כבודו? אני אברך בישיבת פורת יוסף. טוב, תודה רבה, לקח. אחרי כמה ימים, מרן פוגש את הגאון מצ'יבין, היה גדול הדור. גם הרב מבריסק היה גדול הדור. אלו גדולים שאנחנו יכולים להבין את הגדלות שלהם. שואל את הרב, כבוד הרב, מה עשית על הרב מבריסק? שיגעת אותו, מה עשית לו כלום? אומר, נתתי לו ספר, יצא ספר חדש, נתתי לו ספר. ופגשתי את הרב מבריסק, הוא אומר לי, קיבלתי ספר מאברך מפורת יוסף. לא ידעתי שפורת יוסף יש ספרדים כאלו ככה מעיינים. ואני לא מתפעל מהבקיאות. יש הרבה שהם בקיאים, עושים סוגריים הרבה. אני לא מתפעל מזה, אני מתפעל מהעיון. איך הוא נקדק בכל דבר. ברבי עומר הראשונים, א', ב', שיצא בחיים חיותו של הרב מבריסק, שו"ת חזון עובדיה הראשון שיצא. מי שילמד לזה, יראה את העיון של הרב. אני אומר את זה, היום באים כל מיני אברכים ככה, וחולקים מהר, מה חושבים? שאני, אחד רב אחד אמר, יש לרב כיבוד אביהם, תודה רבה, כיבוד אביהם, לא כיבוד אביהם, יש לי את האמת, לא כיבוד אביהם. אנחנו רואים את האמת, איפה האמת נמצאת. אנחנו רואים את ההשגות של כל מיני רבנים צעירים, סתם, יחידה מכבודם, סתם מחפשים, מחפשים. יש איזה רב אחד, אני לא אגיד את שמו, אבל אומרים לו פסק של מרן, הוא לא בסוגיה בכלל. אחר בסוגיה אחרת, רק הוא שומע שרק כך פסק, מיד איפך מסתברה. לא, לא, לא נראה לי ככה, לא נראה לי ככה. למה אתה מתעצבן? למה אתה אומר משהו אחר? בעצבים הוא אומר את זה, למה? תהיה רגוע, תהיה בסוגיה, תעיה מה שהרב כתב, ואחר כך תוצא לחלות, דקה של תורה. זה לא דקה של תורה. יש עוד בעיה. אנחנו לומדים פוסקים, מביאים מגן אברהם, מביאים תורי זהב, מביאים פרי חדש. היום לומדים בישיבות לומדס, זה טוב, זה חשוב, אבל צריך לדעת את הגבולות של זה. אדם יצא לו בסוגיה, משהו, מהלך מסוים. פתאום הוא רואה מגן אברהם כותב לא ככה, לא, אני יצא לי לא ככה. המגן אברהם לא צדיק, הפרי חדש לא צדיק. מי אתה שתחלוק על מגן אברהם, גדול האחרונים? יש לי מחלוקת באחרונים, יש לנו כללי הפסיקה, ספק דאורייתא, ספק דרבנן, התחזק חיובה, התחזק איסורה, ספק ספקה, יש לא חסר כללי הפסיקה שיש. אבל אגיד לא, לא נראה לי ככה, למה? לפי המהלך שלי בסוגיה, אני מכיר עם כאלו, אני לא מדבר סתם. בעיקר אלו שנולדו בישיבות אשכנזיות או משוכנזות, בעיקר אלו. הליטאים כל הכבוד להם, הם לומדים בעיון, יפה מאוד, אבל צריכים לדעת את הגבולות. לומדים בעיון זה דבר חשוב, אי אפשר להגיע למסקנת הלכה בלי ללמוד את תיבות המשפט, קצות החושן, בית הלוי של הרב מבריסק, זה מפתח את השכל של האדם, כמו שכותב הרב פרנק בספר שביב ואש, כותב מפורש, אדם שלא לומד שביב ואור, אדם שלא לומד
תיבות המשפט, צאת החושן, בית הלוי, הוא טועם בדימוי מיתה למילתה. הנה השבוע לא ראינו אחד שטעם מיתה למילתה. שאלו האם צריך להשלים את הפרשיות. השבת שאמרה, אנחנו ברוך השם זכינו, קראנו אצלנו את זאת הברכה, קראנו את זה מהר, ואחר כך היה הזעקה. ויש מקומות שלא קראו את הפרשה. שאלו רבנים, כל אחד יש לו יחצן, ומפרסם את הפסק שלו. אמרו, מרן, היה לו פעם דבר כזה, היה בחוץ לארץ, הוא הפסיד פרשה, אך כשהגיע לארץ, אז הוא קרא שתי פרשיות. הציבור הסכים, הרב היה יחיד. אולי עוד אחד, שתיים. הרב הציבור קרא את הפרשה בארץ ישראל. צריך מחילה של הציבור, שיסכימו, נו מי לא ימחל לגדול אותו. כן, מסכימים, הרב קרא את שתי הפרשיות. ואז הרב אחד אומר, גם כאן, צריך לקרוא את שתי הפרשיות. לקרוא זאת הברכה ולקרוא בראשית. תסתכל לפוסקים, ראש של העולם, תראה מגן אברהם, תראה פרי חדש. מגן אברהם כותב שמשני ספרים לא קוראים. מה זה שני ספרים? שמות ויקרא, ויקרא במדבר. זה לא קוראים, לא מחברים סוף שמות לויקרא וויקרא במדבר. לא מדבר על שני ספרים, מדבר על שני חומשים, לא מדבר. המקור של הדין הזה זה האור זרוע. האור זרוע כותב, חכמים תקנו לסיים את התורה בשנה מסוימת. נגמרה השנה, אין שתיים מקרא ואחת תרגום, נגמר חיוב השנה. שנה הבאה, התחלנו השבת, שנה הבאה, חיוב חדש. מה שייך להשלים את החיוב של השנה שעברה. תפתח ספרים, כל כך הרבה. אנחנו דיברנו על זה בפינת ההלכה, ביום שישי, חמנו את כל הפוסקים. הוא אותו אחד מספר, סיפורים מספר, הוא רגיל בסיפורים, מספר שמרן עשה ככה, מה דמיון, מרן עשה ככה בזה ים, פרשה אחרי פרשה, מרן עשה ככה בזאת הברכה ובראשית, אדם מברך הספר תורה אחד, יגמור אותו חקיקה, מה אחד אחר אמר, יברכו ברכה שמחבנו, שנתננו על זאת הברכה, אחר כך יברכו עוד הפעם שמחבנו אותנו בראשית, זה ברכה לבטלה. אנחנו צריכים לקרוא שלוש פסוקים בפרשה החדשה. פרשה החדשה זה ספר תורה אחר. לא מוצאים מספר לספר. הבאתי אני להקת פוסקים שלך כותבי. למה לא סתם ככה איזה סברה? סיפרתי איזה סיפור. אתה מספר סיפור, אז תעיין טוב. מה אתה מדבר במיטה למיטה? צריך לעיין טוב בדברים אלו. לא סתם ככה לפסוק מהר. צריך אדם שילמד ממרן. איך מרן למד? באיזה התמדה? באיזה עיון הרב למד? מישהו פעם ראה את הרב טעויות כאלו, גם דברים שהרב חזר בו, דברים קטנים הרב חזר בו. פה ושם דברים קטנים, דברים הבסיסיים, דברים החשובים, הכל מבוסס, הכל בצורה, נדמה עם הדרך של מרן, להתמיד. אני קורא לכל האברכים העיקריים, בני תורה, אחריכם יוצאו למלחמה, אתם תהיו מלחמת השם. אלף למטה, אלף למטה. אלף יוצאים למלחמה, אלף אנשים ועוסקים בתורה. אבל תשבו תלמדו, לא להתבטל. זה גם חילול השם, אדם מתבטל. אם נמצאים את השם, הקדוש השם, אתם הולכים ומתבטלים. חס ושלום, צריך שם לתמוד בהתמדה ולכוון בלימוד. לומדים להצלת עם ישראל. ואני אומר למשפחות השכולות, שישמעו מה שדיברתי עכשיו, על הזכות שיש למשפחה להם, שברגע אחד כבר הבן שלהם נהרג, או מישהו משפחתם נהרג, ונכנס לחיי העולם הבא. אני מברך כל הפצועים, שאין לכולם רפואה שלמה, רב חברי יסג ידיהם, לא יישמע עוד שוד השבר בגבולנו, נזכה כולנו לגאולה שלמה, ורב ימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא זרקות ישראל, לפיכך הבא להם תורה מצוות שנאמר, אולי חפץ למען צדקו, ידיר תורה וידיר, התקדל והתקדש שמר הבא, ועל מה דיברה כראותה, והמליך מלכותה, ויצמח פורקנה ויקרם ושיחה, וחייכון וביומכון וחייד אכול בית ישראל, בעגלה בזמן קריב, אמרו אמן. והוא שמר הבא מברך, ועליו ולעמי עלמיה יתברך ומשתבח ותברך ותאמר ותנסה ותאדם ותעלה ותעלל שמד הקודשה בריחו לאלה מנקום בחטא שירתה השבחתה ונחמתה אדם איראן בעלמה ואמרו אמן על ישראל ועל רבנן ועל תמיד אור וכל תמידי תמיד אור להסכים ברתה קדישתה די בהתראה דידי בכל אתר ואתר יעלן ולכון ולאון חינה וחסדה ורחמים לקודה מרשמיה והרעב ואמרו אמן יש למה רבה משמיה חיים וסבא משואה ונחמה סבא ופרה וגולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה עלינו כל עמו ישראל ואמרו אמן עשה שלום במרומיו וברחמיו ועשה שלום עלינו והכל עמו ישראל ואמרו אמן תעשה השכבה איפה הרב זוודיה? בוא תעשה השכבה הרב זוודיה
אשר ישרה את אדמה במצוותיו חמץ מאוד המוחם, הכל בהיותיו הוא יחוס, לחמול ורחם, הנפש מרן, מורנו ורבנו, מרן הראשון לציון, רבן של בני הגולה, רבנו עובדיה יוסף בן גורג'יה, רוח השם תניחנו בגן עדן, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, נזכה לשמוע בשורות טובות, ישועות ונחמות, אמן ואמן.